אנחנו מודעים לעבר של היקום. תיאוריית המפץ הגדול חוזה שכל החומר, הזמן והמרחב, החלו במצב זעיר וקומפקטי בצורה שלא תיאמן לפני בערך 14 מיליארד שנים. ואנחנו יודעים על ההווה. תצפיות של מדענים על תנועת הגלקסיות מספרות לנו שהיקום מתרחב בקצב מואץ. אבל מה בנוגע לעתיד? האם אנחנו יודעים איך היקום יסתיים? לקוסמולוגים יש שלוש תשובות אפשריות לשאלה, שנקראות הקפיאה הגדולה, הקריאה הגדולה והקריסה הגדולה. כדי להבין את שלושת התרחישים האלה, דמיינו שני עצמים שמייצגים גלקסיות. גומייה קצרה והדוקה מחזיקה אותן יחד. זה הכוח המושך של הכבידה. בינתיים, שני קרסים מושכים אותם אחד מהשני. זה הכוח הדוחה שמרחיב את היקום. העתיקו את המערכת הזו שוב ושוב, ויש לכם משהו שמדמה את היקום האמיתי. התוצאה של הקרב בין שני הכוחות המנוגדים האלו קובעת איך קץ היקום מתרחש. תרחיש הכפייה הגדולה הוא מה שיקרה אם הכוח המושך את העצמים חזק בדיוק מספיק כדי למתוח את הגומייה עד שהיא תאבד אלסטיות. ההתרחבות לא תוכל להאיץ יותר, אבל היקום ימשיך להתרחב. מקבצים של גלקסיות ייפרדו. העצמים בתוך הגלקסיות, שמשות, פלנטות ומערכות כוכבים ינו הרחק אחד מהשני, עד שהגלקסיות יתמוססו לעצמים בודדים שצפים בנפרד ביקום הנרחב. האור שהן מפיצות יוסט לאדום עם אנרגיות מאוד נמוכות וקלושות, והגז שמופץ מהן יהיה דליל מדי כדי ליצור כוכבים חדשים. היקום יהפוך לחשוך וקר יותר, ויתקרב למצב קפוא שידוע גם כקפיאה הגדולה, או מוות החום של היקום. אבל מה אם הכוח הדוחה כל כך חזק, שהוא מותח את הגומייה מעבר לגבול האלסטי שלה, וקורע אותה למעשה? אם התרחבות היקום תמשיך להאיץ, היא לבסוף תתגבר לא רק על הכוח הכבידתי, כשתקרא גלקסיות ומערכות שמש, אלא גם על הכוחות האלקטרומגנטיים והכוח הגרעיני החלש והחזק שמחזיקים אטומים וגלינים יחד. כתוצאה, החומר שיוצר את הכוכבים יתפרק לפיסות זהירות. אפילו אטומים וחלקיקים תת-אטומיים יושמדו. זו הקריאה הגדולה. מה בנוגע לתרחיש השלישי, בו הגומייה מנצחת? זה תואם לעתיד אפשרי, בו כוח הכבידה מביא את התפשטות היקום לעצירה. ואז הופך אותה. גלקסיות יתחילו להתרסק אחת לתוך השנייה, וכשהן יתקבצו יחד, כוח הכבידה שלהן יתחזק אפילו יותר. גם כוכבים ישעטו יחד והתנגשו. הטמפרטורות יעלו כשהחלל יתכווץ ויתכווץ. הגודל של היקום יצנח עד שכולו ידחס לחזה חלל קטן, שאפילו אטומים וחלקיקים תת-אטומים יצטרכו להיתכן יחד. התוצאה תהיה יקום דחוס בצורה מדהימה, חם וקומפקטי, מאוד בדומה להתחלה שקדמה למפץ הגדול. זו הקריסה הגדולה. האם הנקודה הזהירה הזו של חומר יכולה להתפוצץ במפץ גדול נוסף? האם היקום יכול להתרחב ולהתכווץ שוב ושוב ולחזור על כל ההיסטוריה? התיאוריה שמתארת כזה יקום ידועה כקפיצה הגדולה. למעשה, אין דרך להגיד כמה חזרות כבר התרחשו, או כמה יתרחשו בעתיד. כל קפיצה תמחק כל תיעוד להיסטוריה הקודמת של היקום. איזה מהתרחישים האלה התרחש באמת? התשובה תלויה בצורה המדויקת של היקום, כמות האנרגיה האפלה שיש בו, ושינויים בקצב ההתפשטות שלו. כרגע התצפיות שלנו מציעות שאנחנו הולכים לכיוון הכפיאה הגדולה. אבל החדשות הטובות הן שיש לנו בערך עוד 10 בחזקת 100 שנים לפני שהקיפאון יתרחש. אז אל תתחילו לאגור כפפות עדיין. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.